קצב השינוי בעולם הולך וגובר. הטכנולוגיה משתנה, הכלכלה משתנה, החברה משתנה. וכתוצאה בכך, משקי הבית הולכים ונשחקים. וגם הממשלה מתקשה לתת מענה לצרכים של האזרחים. במשך שנים, מכון רות מתעסק בשאלה, כיצד להזניק את איכות החיים של ישראל. ואנחנו הבנו שכדי שתהיה קפיצת מדרגה לאומית באיכות החיים, צריך לחולל קפיצות מדרגה מקומיות באזורים שונים במדינה. ומודל קפיצת המדרגה נועד לעזור למנהיגות המקומית, לאלה שעובדים בעיריות, לראשי העיריות, למנהיגות העסקית, למנהלי בתי הספר והמתנסים, לעזור להם לעצב חזון של פיתוח כלכלי שיטיב עם כלל האוכלוסייה, ואז לבנות את האסטרטגיה לממש את החזון הזה, ובסוף לממש את האסטרטגיה הזו. זה מה שאנחנו עושים במרכז קפיצת המדרגה. הגליל המערבי זה בעצם פיילוט אזורי ראשון מסוגו. זה איזושהי התארגנות של חברה אזרחית, שלנו, של ראיה שטראוס, של יזמים ומנהיגים אחרים באזור. כולם גיבשו חזון משותף, איך הם רוצים שהאזור ייראה. זוהו הנכסים הייחודיים של האזור. נכס ייחודי זה איזושהי איכות מקומית שאי אפשר להזיז אותה ואי אפשר להעתיק אותה ואי אפשר לשכפל אותה. היא נטועה היטב בקרקע, כלומר היא רלוונטית לקהילות הקיימות והיא גם תחרותית בזירה הגלובלית. פרויקט אחר שאנחנו עושים, והוא גם אזורי, זה פרויקט בנגב המערבי. שם אנחנו באים ממשקול הרשויות המקומיות, ובעצם מגבשים חזון ואסטרטגיה. אני מאמינה שבמקומות שבהם הונחה התשתית לקפיצת מדרגה, אנחנו נתחיל לראות את תוצאות בעוד מספר שנים מהיום. אני מזמין אתכם להצטרף למסע הזה.